אז יצא אפליקציה. אקצציה, זה עוקץ את כולם. אתם מבינים? מטורפים. אפליקציית האומץ. אז ילד בן 12 הולך קופץ ממרפסת למרפסת בקומה 12, שזה אומץ. וזה הוא הצליח. הוא קפץ, הוא הצליח. אז הוא אמר, חברים, צלמו אותי עכשיו איך אני קופץ, אבל כשהוא צילמו אותו, הוא לא הצליח. ילד בן 12 מתרסק למטה. ואמא שלו אומרת, אני לא חיטטתי לו באינטרנט לדעת מה הוא עושה. אבל אני מציע לאנשים לחטט לילדים באינטרנט. אני מציע לאנשים לא לתת לילדים אינטרנט, טיפשה. אתם מבינים על איזה עולם אני מדבר איתכם? העולם הזה, רבותה, הולך להישמד. אתם יודעים על אני מדבר איתכם? הולך להישמד. אנשים הולכים לרצוח פה, להתאבד פה, להשתגע פה, סמים, ניאוף, ידים בגית הגימל. אתם יודעים איזה... אתם יודעים איזה... יש לכם מושג איזה שריטה זה? זה לא שריטה, זה חריטה במוח. ילד בן גיל של 7-8 רואה סרטים כאלה של זימה וניאוף וטינופת, מה שהם מראים שם, זה הרי מזעזע. אתם יודעים מה קורה לילד הזה? אבל הכל בשם החופש. אח שלי, תהיה נאור. אל תהיה פנאט. לא יודע, לא יודע מה להגיד לכם. נראה לי צריך לסגור את העולם ללכת. לסגור את המפתחות לים. כולם השתגעו פה. חבר'ה, אם אין את זה, אם אין זה ספר תולדות אדם, העולם הזה אפוד. כל יום הסכנה יותר גדולה. ומה שמשגע אותי, איך כל אחד שיושב פה יכול לישון בשקט, שיודע שיכול להביא עוד אחד לשיעור, שישמע את מה שאני מדבר, כדי שיחזור בתשובה ויקים בית נאמן בישראל.